אני, חבר הכנסת בליאק, כן מעריך שאנחנו נראה כבר חלק מן התיקון ב-2025. אנחנו כרגע צופים 4.3, 4.5, יש כמה תחזיות שלנו, של בנק ישראל, צמיחה לשנת 2025. יכול להיות שגם יהיה יותר, יש אגב לא מעט תחזיות שמעריכות שנהיה במקום גבוה יותר. אני תמיד מעדיף להניח הנחות עבודה שמרניות ולנהוג בריסון ולהיות מופתע לטובה.